מראשי המחאה כנגד הרפורמה המשפטית קרא לחברי עידן רול הומו מחמד. אני חוזר עוד פעם על הביטוי, הומו מחמד. הוא השתמש בנטייה המינית שלו כדי להלום בו, כדי לפגוע בו. מה נאור בזה? מה ליברלי בזה? זה הדבר הכי שפל שניתן לעשות, ואני ציפיתי ממכם לצאת כנגד אותו אדם, כי צריך לעשות הפרדה. אדם על רקע נטייתו המינית לא אומר שצריך להלום בו. בלי שראיתי את זה, אני נגד ואני מגנה. כבוד, תוציא גם ברשתות. כבוד, כל הכבוד. לצערי, עידן אתמול היה לבד במלחמה כנגד האיש האלים והחשוך שקרא לו הומו מחמד. זה מדינת ישראל של שנת 23. מה זה? מה זה הדבר הזה? לא מבין. פינדרוס אמר שההומואים יותר גרועים מ... תגנה את הקואליציה שלך. כל מי שאומר. תגנה את הקואליציה. יותר גרוע מחמאס עברו עליהם. יותר גרוע מחמאס. אם אתה אל תזרוק אבנים בבית מזכוכית. תשאל את היום. אתם בעצם טוענים שבגלל שאתם יותר נאורים, לכם מותר להגיד הכל. יפה, תשמעו, כפיים לנאורות שלכם. כל הכבוד, באמת. כי אתם ליברלים, מותר מגנים. לכם לצאת כנגד הומואים, מגנים. כן? קודם מגנים. תשמעו, באמת כבוד מגנים. גדול. אני לא יודע מה לומר, אני כולי מלא חיל ורעדה. אני רוטט, אני רוטט מהמות המסר, המוסר, המקולקלות שלכם. לשותפים שבהם אדם על רקע נטייתו המינית, נסכל בכיכר העיר, פשוט בושה וחרפה. ואני מגנה את כל מי שיוצא כנגד אדם על רקע נטייתו המינית. כולה. הופה, הופה, תגיד ככה.